עדים העננים, כשהירח אל הגן מניד ראשו נותן סימן, אפשר לשבת שם בפינה אותו ספסל, קלט את כל כמות הטל והתרטב, תיקח מגבת, אומר הלילה ושוכב. הלילה הזה שום סימן הוא לא נותן, הוא מעבר, הוא מכוון את התנועה בשלל גחליליות, הוא מספר מעשיות, והוא חושב שילדים מאמינים לזה, מן לילה שכזה, כזה.